15, כמה? כן, בקטנה ככה. 16, אם אני זוכר נכון, בערכה כפולה נגד ירושלים. לקונט עם החדירה, נותן כדור לפנדנברג בתוך הצבע. אפרופו אסיסט. יפות של די-ג'י פנדנברג. מקום מרים ראש, חולף על פני רגלן, ושוב ג'ונס מגיע לשם. אבל הפעם, מקום מוסר, וגריפין מסיים. הגנה טובה של חולון. תרן, מחתיא את הזריקה הזאת, ובצד השני, תראו את שון דוסון, מזל טוב, ושון דוסון, זה טנק של יום הולדת. אין לילת עבירות לתת, אז היא לא נותנת, ובורדיון מעניש אותה עם שלשה. אתה רואה כמה שהוא נוטף בכישרון. גובה, יד, התמצאות בתוך הצבע, אתלטיות, וואו. קראת רגלן. רגלן, עם 4 שניות לזרוק. ייקח כאן שלשה על הראש של גריפין, בטח שיקח מטווח NBA, וגם ישים אותה, ומרים פה את כל הקהל על הרגליים. ג'ו רגלן. כבר נמאס לא להסתכל על הספסל. ופה אתה לא יכול להגיד שלא הייתה הגנה לא טובה, על היד, על הראש. אריק גרין רק פעם אחת העונה ירד מ-18 נקודות, זה היה במחזור הקודם בהפסד להפועל תל אביב, אז נעצר על 5 בלבד. מיסגב שלשה בעבירה בפרצוף של הארצי, שיקבל פה גם טכנית. נתקע קצת באסיסטים, אגב, בדוקרה באסיסטים, 8 לכל אחד מהרכזים. הרסו לו אסיסט עכשיו. כן, ג'ונס הרס עכשיו, אבל קריס ג'ונסון עם כדור חוזר 6 בהתקפה. שמחתית הזריקה הזאת, ואלת, אולי תוותר על זריקה, כנראה שלא, גרשון מחפש את השלשה, וגם מוצא אותה, והמשחק הזה מסתיים בהפרש חד ספרת, להפועל חולון 94, להפועל אלת, הקבוצה של גיא גודס רושמת ניצחון 5 העונה, מ-8 משחקים, ונצמדת לחלק העליון של הטבלה, שכוללת הפועל תל אביב, מכבי תל אביב.